שהתרחשה אתמול גם בהר הרצל וגם כאן בכנסת, שחלקים מסוימים בשמאל הישראלי לא הצליחו לשמור על ממלכתיות, להתעלות מעל למחלוקות הפוליטיות והוויכוחים שהם לגיטימיים מאוד 364 ימים בשנה, ולהתאחד סביב המסר הברור שמסרטט גבולות גזרה של קווים אדומים לשיח הדמוקרטי, קווים שמוציאים החוצה בצורה גורפת אלימות, הסתה לאלימות וחלילה רצח פוליטי. מן הראוי היה שהיום הזה יהיה יום ממלכתי שבו מתכנסים אל ההסכמה הרחבה והמשותפת הזו, ואני קורא לשרת התרבות, שנכון לעכשיו ועדת הטקסים היא באחריותה, לשנות את פרוטוקול האירוע בהר הרצל ולבטל את נאומי משפחתו של רבין, ששנה אחרי שנה הופכים לקרקס פוליטי משפיל שלא מכבד לא את האיש, לא את מורשתו, בוודאי לא את המסר שכולנו צריכים להתאחד.